ככה כל טוב, חמניות ודלת, מאוד מאוד מוצלחת, מאוד מאוד טעימה. יש להם גם, רואים שם את החלה ההיא, כן, חלה כזו, אבל בואו נתמקד בעוגות, כי אנחנו רואות אותך יאללה, יש לנו את העוגות של לטטי, שהן גם כן נפלאות, עם בצק קלים, קרם וניל, כל מיני ממתקים שיש להם. בואו נעשה ניסוי קלורי. כמה קלוריות להערכתך יש כאן על השולחן? בין 500,000 לחצי מיליארד. יש פה הרבה קילוגרמים. יש לנו גם למתוקה, יש את המגשים ההם, שאפילו המגשים אגב הם טבעיים ועשויים מעלי דקל. שני המגשים זה עם גבינות, יש להם כל מיני שיפודים, ולווינטג' יש את זה, שזה נפלא, טרטים מעולים, באמת, משקדים. גם אפילו לקוסמטיקה הגיעו הפירות, ולג'יג'י יש למשל כל מיני קוסמטיקה, קרמים עם תפוחים וכאלה. נגיד גם עוד דבר שכמה ימים אחרי ט"ו בשבט, ב-24 לחודש הזה, יערך ככה מבצע התרמה שנתי לילדי וריאטי, ובקפה נטו הם ככה מצטרפים לזה, והם מוכרים את הדברים האלה, וכל ההכנסות לטובת הילדים. חודש כזה, אנחנו מודים לך שבזכותך עלינו בלפחות 4